אנחנו ב-190, והנה מדרגות רבות לתשובה, ככה אני זוכר. נכון? מה אתה אומר? ואתה יש לי לכתוב לך 20 ימים של מעמיקה התשובה. כן, נקרא. והנה מדרגות רבות לתשובה, ולפי המדרגות יתקרב האדם אל השם יתעלה, ולעולם אין הנשמה טהורה בטהורה שלמה, שיהיו עוונות כלא היו, אלא אחר שיתאר האדם את ליבו, כמו בגד המתונף, אם יחבס אותו מעט אז יעבור התינוף, אבל רושם וקטם יישאר בו. אבל לפי רוב הקיבוץ יתלבן לגמרי. וכן כתיב, הרב כבסני מעווני, לכן תחבס לבך מן העוון. שימו לב שהדגש של בעל רוחות צדיקים זה בענייני תשובה הלב, כי אחרי הלב יימשכו המעשים. גם הרמח"ל במסילת ישרים בשעה ותארה, הוא אומר שהעיקר זה באמת הלב, ואם הלב לא נמצא, המעשים לא קורים. שאחרי המעשים הולך הלב. מה? שזה הפוך, שאחרי המעשים הולך הנשמה, הלב, הבן אדם. כן. ואז יוצא, ככה אתה למדת על פי ספר החינוך, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, נכון? אחרי המעשים נמשכים הלבבות, לפי מה שאתה אומר, כל מי שעושה מצוות, ליבו טהור. זה אומר שהמעשה מרגיל את האדם לעשות טוב, ולכן הדפוס המעשה ישפיע על כולו. אבל כשאתה אומר אחרי המעשים נמשכים הלבבות, אז מה זאת אומרת? אדם הלב שלו במחשבות לא טובות, ואז אדם יעשה מעשים, ואז אתה אומר אז הלב יהיה טוב. ישפר את הלב, בטח. מה? ישפר את הלב. אדם נותן צדקה אפילו שלא רוצה, הוא נותן, הוא רואה את ה... הוא מתרגל לדבר מעשה טוב. כן. בכל דבר. כן. כל מה שאתה אומר נכון כדבר ב' ולא א'. אי אפשר, זה לא מתחיל בככה. המציאות האדם היא לא מתחילה ככה. מציאות האדם היא מתחילה לב טהור ברע לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אני למדתי שמי שחושב כלום הצדקה, כן, שזה דבר טוב, כן. ולא נותן. אני אמרתי שזה, לא אמרתי שזה לא נכון, אמרתי שזה ב'. זהו, זה העניין, שהטעות שמעמידים את זה כאלף, ורואים שזה לא עובד. רואים שזה לא עובד. למה? בגלל שההתחלה צריכה להיות בכוונה טובה. עכשיו, אם האדם יישאר רק עם כוונות, אז באמת הכוונה או תתעלם או תתבלבל. אז אתה צריך את המעשים שיחזקו את הלב. אבל אם אתה בא עם מעשים לחזק דבר שלא קיים, אתה לא מחזק לו. אתה לא יכול לחזק דבר שהוא לא קיים. אם ליבו בעל עימו על ידי המעשים, אתה לא. ולכן אמרו חכמים שיש בעיה שלא לשמה, וגם בבעיה שלא לשמה יש מדרגות מאוד חמורות שהאדם מתכוון בכלל לרמות את הבריות. לדוגמה, הוא עושה צדקה כדי שחשבו שהוא צדיק. דוגמה, עכשיו אתה אומר הבן אדם הזה עושה צדקה, הוא עושה צדקה, במעשה הוא נותן, אתה רואה אותו נותן, הוא הולך,
שם, כולם מסתכלים עליו, מבקש שהמצלמות יצלמו אותו, וכולם יראו שהוא נותן צדקה, בסדר, נכון? אז הוא עושה את המעשה. אז מה קרה? מה קרה? בסופו של דבר, אנשים עושים מעשים היום ומרמים את כולם במעשים. המעשים נראים טובים, אבל במציאות הלב הוא לא שם. אז הוא לא טהור, וזה יכול להביא את ה... זה יכול להביא לדברים שהם גרועים מאוד. אתה צודק בעיקרון שאחרי המעשים נמשכים הלבבות. הלבבות הקיימים. זאת אומרת, יש לב. אלא מה? הלב צריך חיזוק. הלב צריך, משל עם הדבר דומה. אדם, כן, כולם אומרים, אדוני, אתה רוצה להיות בריא, כן? אתה רוצה לשמור על לב בריא, כן? תעשה הליכה. הליכה? הליכה זה ברגליים. במין מה אתה רוצה? מדבר איתך על הלב, אתה אומר לי, תעשה הליכה. נכון? הליכה זה ברגליים. אתה אומר לי, אתה רוצה לב טוב, חזק, לעשה הליכה. מה זה קשור? אתה יודע? עכשיו, אדם, הלב שלו, חס ושלום, לא עובד, הוא יכול, הוא על מיטה בבית חולים, הוא קיבל שבץ לב, תגיד לו, תעשה הליכה, אתה הורג אותו, נכון? זאת אומרת, אם יש לב, ואתה רוצה לפתח את השריר, ואתה רוצה לחזק אותו, ואתה רוצה להזרים דם, ואתה יודע, אתה אומר, תעשה הליכה, זה יפעיל טוב את השריר הזה שנקרא הלב. אבל אם הלב לא עובד, הליכה זה לא, כבר, זה לא יעזור, זה לעשות לו ניתוח אולי. אני יודע, אולי צריך לעשות לו ניתוח. זה לא כרגע ההליכה שתעזור. אז זה אותו דבר בדיוק בענייני עבודת השם. זה אותו דבר בעבודת השם. אדם שיש לו לב, המעשים יחזקו את ליבו. המעשים יוסיפו כוח למחשבתו. אבל אדם שאין לו מחשבה ואין לו כוונה, אז מה אתה מוסיף? אתה לא מוסיף כלום. לכן כשהוא מדבר פה על התשובה, תשימו לב, הוא כל הזמן מדבר על הלב. הוא כל הזמן מדבר על הלב. אלא אחר שיתאר האדם את ליבו. וכן כתיב, הרב כבסני מעבוני, לכן תכבס ליבך. כלומר, בקיצור, הדבר שנפגע הכי הרבה כשאדם חטא זה ליבו. זה ליבו, זה הדבר שהכי נפגע, כי שמה נעשה רושם החטא. רושם החטא הוא לא כל כך במעשים, הוא לא כל כך במעשים. למה? כי היום אתה עושה מעשה לא טוב, מחר אתה עושה מעשה טוב. זהו, מה קרה? נכון? אתה עושה מעשה לא טוב, מחר אתה עושה מעשה טוב, אז המעשה השתנה. אבל הרושם של המעשה הלא טוב, איפה הוא רשום? בלב. לכן האדם גם כשחוטא בשוגג צריך להביא קורבן. למה אדם חוטא בשוגג צריך להביא קורבן? אתה התכוונת לחלל שבת? לא, אני שכחתי שזה שבת, או שכחתי שאסור לעשות את המלאכה הזאת בשבת. שכחתי, אני לא ידעתי בכלל. אדוני, אתה תביא קורבן. למה? כי המעשה עשה רושם בנפש שלך. זה חילול שבת. לא, מה פתאום, זה היה בשוגג. אני לא התכוונתי ולא רציתי. אני לא אמרתי שהתכוונת ורצית. אני יודע דבר אחד, מי שמחלל שבת זה עושה אצלו רושם בנפש. זה אישי רושם של חול בקודש. שאלה? כן. בדיוק מה הכוונה כשאנחנו מדברים על הלב? איך אנחנו נגדיר את זה היום במונחים של היום? זה רגש? שאלה יפה מאוד. מה באמת, למי, כשכאן הוא אומר לב, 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 למה הוא מתכוון באמת? מה זה הלב? הלב זה הנפש, זה לא המוח. זה הנפש. יש לנו מדרגת נפש. המידות הן תלויות בנפש, בכוחות הנפש. כשאנחנו מדברים על המידות, אנחנו מדברים על כוחות הנפש. החטא הוא פוגע בכוחות הנפש. שאדם לקח את כוח החיים שלו והביא את זה למקום לא טוב.
עכשיו הבעיה, אתה אומר טוב בסדר, אז מה הבעיה? שעכשיו כוחות הנפש נוטים לדבר לא טוב, הם נוטים לדבר לא טוב. כל פעם שאדם חוטא, כתוצאה מזה כוחות הנפש שלו נמשכים לדבר לא טוב. צריך הרבה עבודה כדי לנקות את הצינור של גילוי כוחות החיים. החיים, החיים זה הדבר שקיבלנו במתנה מהשם, אבל החיים האלה מתגלים בצינורות של, כמו שהרמב״ם מונה אותם, הרצון, הדמיון, הרגשות. הכוחות האלה, הכוחות הנפש האלה, באותו רגע שהם ספגו דברים לא טובים, אז אתה מטה אותם, אתה חד, זה מלשון שינוי, להחטיא את המטרה. הנפש אפשר להגיד שזה כוח החיים המתגלה, זה כוחות החיים המתגלים במגוון של תחומים, כמו שאמרנו קודם, הרצון והדמיון והרגש וגם השכל באופן מסוים. אז הוא אומר, זה צריך לנקות, צריך לנקות. דכתיב, כבשי מראה ליבך ירושלים, כבשי מראה ליבך ירושלים. הנה, אתם רואים כמה כמה דברים שמכוונים אל הלב. ענייני דיומה. ועתה יש לי לכתוב לך 20 עניינים שהן מעיקרי התשובה. כן? זאת אומרת, באדם, אדם, כשאדם רוצה לחזור בתשובה, בקיצור, מה שהוא הסביר לנו עם הזה שצריך לחבז וצריך לעשות כביסה טובה ולשפשף ולהשתמש בסבון וכו' וכו', כן? חזק. מה שמגלה, מה שמגלים לנו בעצם החכמים, זה שהכי חמור בחטא זה הרושם שהוא משאיר בנפש, לא המעשה עצמו. הרבה הרושם שנשאר בנפשו של אדם שחטא הוא הרבה יותר חמור מהמעשה עצמו. מעשה היה, חלף, הלך, אבל הרושם זה כן נשאר אצל האדם. האדם עכשיו מסתובב עם זה, הוא מסתובב עם לכן אמרו חכמים, הרהורים קשים מעבירה. מה הרהורים קשים מעבירה? אדם עושה עבירה, אתה אומר שההרהורים זה יותר גרוע? מסביר המהר"ל, בוודאי, כי ההרהורים הם בנפש. המעשה זה מעשה, זה זמני רגיל, זה באותו רגע, זה ברגע הזה היה המעשה. זה לא מעשה חלף. הרהורים, מחשבות שעולות כל הזמן מתוך האדם, הרהורים רעים, כל הזמן מחשבות לא טובות, לא טהורות, לא נקיות. והאמת היא, עכשיו זה מאוד ברור, אתה יכול להגיד אני גמרתי עם המעשה, אבל כל הזמן האדם נרדף אחרי הרהורים, הוא נרדף אחרי מחשבות פסולות כל הזמן, הוא חי עם זה כל הזמן, וזאת הבעיה הגדולה ביותר. ועל זה צריכה להיות עיקר עבודת התשובה, בניגוד למה שאומרים. יכול להיות שבן אדם חזר בתשובה במעשים לפני 20 שנה והוא חי עם הרהורים כבר 20 שנה, אז מה? הוא לא עובד את השם כמו שצריך. מה מפריע לאדם בתפילה? מה מפריע לו בתפילה? מה מפריע לו? מפריע לו המעשים? לא, הנה, הוא יושב, יש לו תלית ותפילין, יש לו סידור, הוא במניין בתור בית הכנסת. איפה הוא חושב? איפה הוא נמצא? הוא לא נמצא פה בכלל, הוא בכלל לא נמצא פה. אתה רואה, יש לו תלית, תפילין, סידור, בית כנסת, מניין, אנשים וזה. אתה, אם היית נכנס לתוך נפשו, היית מגלה שהוא בכלל לא שם, כל הזמן הוא בעניינים האחרים. אז זה אמרו חכמים, רחמנה ליבה בעי, הקדוש ברוך הוא עושה את הלב. כן, יעקב, מה המניע של המעשה, הטוב או הרע, הלב או המחשבה או השכל? כיוון שאומרים מעשה, מחשבה, תפילה, סוף
אז מי הראשון, מי הסדר הוא מחשבה, רצון, מעשה. זה הלב, זה אמצע. זה הרצון. זה הרצון. כן. הרצון מושפע ממחשבת הלב. אדם בשכלו מבין שצריך לעשות את המעשה. אני פעם קראתי שמישהו עשה בדיקה ובדק כמה מהתוכניות שמכינים יוצאות לפועל. הוא עשה בדיקה. תגיד, אתה הולך למשרדים, תגיד, מה התוכניות שלכם? נותנים לו רשימה תוכניות, אחר כך הוא הלך לבדוק כמה מהתוכניות של גופים או של אדם פרטי, מהתוכניות שהוא מתכנן המון זמן ומשקיע בזה זמן, כוח, כסף, מה שאתה רוצה, כמה מכל התוכניות הוא בסופו של דבר מוציא לפועל. מה אתה אומר? 20%. אדם בחיים, אם הוא במצב טוב, אני לא מדבר על אנשים לא במצב טוב, הוא בערך מקיים 20% מהתוכניות, או לא רק אדם או חברה, 20% מהתוכניות. 80% מהזמן, ההשקעה, הכסף, המאמצים, מתייעצים, מדברים, מביאים, מומחים, עולמיים, 80% פה. למה? בשכל הבנו שזה הנכון. בשלב של הרצון, מחסומים. אתה רואה, אתה גם מדבר עם בן אדם, תגיד לי, אתה תראה. יש המון מחסומים, יש המון בזבוז אנרגיה, יש המון דברים שמשפיעים לא להוציא את התוכנית לפועל. ולפעמים זה ברמה לאומית, זה יש לזה השלכות אדירות, זה יש לזה השלכות מאוד רציניות ומאוד לפעמים שזה יכול לקבוע את הגורל של עם, גורל של עם. ברור שהחטא, אלא החטא גורם בפוליטיקה. זה מה? בפוליטיקה זה בנאלי. כן, טוב, בסדר. אני לא יודע אם יש שם בכלל תוכניות, הלוואי והיו תוכניות. אני לא תמיד בטוח שיש תוכניות, אני מדבר ברצינות, אבל אני אומר, אתה צודק. הם רוצים לשים תוכניות. כן, זאת אומרת, זה העניין. יש מחשבה, אחר כך באמצע צריך להופיע הרצון, צריך להופיע כוחות הנפש שיובילו את המחשבה למעשה. שם אתה נמצא, שם הקלקול, שם החטא, זה להחטיא את המטרה. אתה קבעת תוכניות ובסוף מה יוצא מזה? אז מה תוכנית של הקדוש ברוך הוא? להוציא אותנו ממצרים, להביא אותנו להר סיני, תוך 3 ימים להיות בארץ 40 שנה. הוא גם השאיר 80%. מה? גם ישר 80%. לא, זה אנחנו. אל תשים את הקדוש ברוך הוא. הבנתי, כן. הוא אומר, רבותיי, בבקשה, חבר, מה אתם רוצים? מרגלים. שלחו מרגלים. נראה מה אתם רוצים. אתה מבין מה קורה? מה קרה? בין המחשבה האלוקית, בני אדם מכניסים באמצע מקלות. זה נקרא לשים מקלות בגלגלים. למה? כי אם אדם נוסע באופניים ואתה שום לו מקל, אז הגלגל לא... נכון? זהו. אז זה נקרא לשים מקל. הקדוש ברוך הוא אומר, חבר'ה, תיכנסו. רק רגע, מה? אנחנו רוצים באמצע לשים משהו. בבקשה, שימו. שמו מרגלים באמצע. עד היום. עד היום. זאת אומרת, העיכובים האלה שלא נותנים לממש את התוכניות, זה בדיוק החץ, זה מה שגורם החץ. מה שהוא אמר, יצאו 20% מצרים, אבל הקדוש ברוך הוא 100%. ככה אומר השלה, כל הנשמות שהיו צריכים לצאת, יצאו.
מצד התוכניות האלוקיות, זה מה שחיים רוצה להגיד, מצד התוכניות האלוקיות הכל מתממש. מצדנו יש לפעמים עיכובים. טוב, אז בוא נראה 20 עניינים שהם עיקרי התשובה. הראשון, יתפוס במידת החרטה וישים מליבו כי יש עונש גדול למי שעבר על מצוות המלך הגדול. כמו שאמר הכתוב, תנו לשם אלוקיכם כבוד בטרם יחשיך. וכשאדם יחשוב ימי חושך אשר יגיעו למי שפעשה באלוהי יעקב וירא מאוד ויתחרט על מעשיו ויאמר בליבו מה עשיתי. אין איך לא היה פחד אלוהים לנגד עיניי, ואיך לא יגורתי מתוכחות על אבוני, ואיך לא משלתי על יצרי בענת רגע אחד, ואיך תימתי נשמתי התאורה אשר נופחה בי ממקור הקודש, ואיך עשיתי חילוף עולם גדול וארוך קיים לעולמי עד בעולם קטן הקלה, ואיך לא זכרתי יום הזה אשר לא נשאר לפני נשמתי בלתי עם גבייתי ואדמתי. זה נראה כמו ערב יום כיפור. וכן ירבה בליבו מחשבות בעניין זה, וזה העניין אשר דיבר ירמיהו, אין איש ניחם על רעתו למור מה עשיתי. הירמיה שהיה בדור החורבן, לקראת חורבן בית המקדש, הוא מזהיר את הדור שלו, אומר רבותיי תיזהרו, זה מגיע. והוא אמר אין איש ניחם על רעתו. בכלל אני פה מסביר לאנשים מה, כמה דברים רעים נעשים, ואף אחד לא מעלה את זה על דעתו להתחרט. למור מה עשיתי. עכשיו כל מה שכאן אומר בהלוך הצדיקים זה איך לנסות לעורר את החרטה, אבל הוא לא כל כך מסביר למה צריכים חרטה. למה החרטה זה דבר שהוא כל כך עקרוני בתשובה. הרמב״ם פסק את זה להלכה שהתשובה כוללת חרטה. למה צריכים חרטה? למה? חלק מאוהבי השם זה סינובה. מה? חלק מאוהבי השם, יפה מאוד. חלק מאוהבי השם, אוהבי השם, סינורה. קודם כל, אם אתה לא מעמיד את עצמך כשונא את הרע, כשונא את הקלקול, אתה לא באוהבי השם. זה נכון. ואולי נוסיף עוד משהו על מה שאמר עכשיו אליעזר. אתה יכול לחשוב שהבעיה, שהחרטה, למה היא כל כך חיונית? בגלל שהיא זאת שתביא אותך לעזוב את החטא. נכון? למה אתה צריך חרטה? זאת אומרת, תשמע, אם אדם לא מתחרט, אז הוא ימשיך לחטוא. זה בעצם גם מה שעומד הנביא. אומר הנביא, אין איש ניחם על רעתו, למור מה עשיתי. זאת אומרת, אדם ימשיך לעשות את מה שהוא עשה. אם הוא לא מתחרט, אז מה יעזוב? אז יוצא שבעצם החרטה זה המנוע לעזיבת החטא. אם אין לך חרטה, אתה. אבל זה יותר עמוק מזה, והעובדה היא שלפעמים אדם מתחרט והוא חוזר לחטוא. עובדה. אדם עושה דבר לא נכון, הוא מתחרט, ואחר כך עוד פעם חוזר לחטוא, אבל הוא התחרט. אז איך קרה שלמרות שהוא התחרט הוא חוזר לחטוא? תשובה, חרטה לא הייתה מספיק עמוקה. עכשיו אני רוצה להסביר למה יש חרטה שמביאה לעזיבת החטא ויש חרטה שלא מביאה לעזיבת החטא. זה דבר מאוד חשוב להבין לגבי נפשו של האדם, כי זה מה שגורם לתשובה מלאה אמיתית ושלמה שעושה שבסוף האדם לא חוטא מתוך החרטה. נכון, אי אפשר עזיבת החטא באמת בלא חרטה. העניין הוא כזה, כל אדם שחוטא יש לו תחושה בנפשו שהוא מרוויח משהו מן החטא. כן?
אחרת האדם לא היה חוטא. מה הוא מרוויח? טוב, גנב מרוויח כסף. בגילוי הראיות, אדם מרוויח הנאה. לאכול לא כשר, האדם מרוויח טעם. בעבודה זרה, אדם מרוויח אמונה. כן, בטח. למה אנשים עבדו עבודה זרה? אמונה. אדם לא יכול לחיות בלי אמונה. אז אומרים לו, תאמין באלוקי השמיים והארץ. אופה, את אלוקי השמיים והארץ. תן לי פה חצי חטס, וזהו. מה אתה עכשיו נותן לי, אלוקי השמיים והארץ? איפה אני? איפה אני ואלוקי השמיים והארץ? לא מגיע לשם. תן לי פה פסל, מסריחה, משהו שאני יכול לנשק, משהו שאני יכול לחבק, משהו שאני יכול להביא לפניו קורבן. עזב אותי עכשיו, אלוקי. הוא מרוויח אמונה. לכן אומר המהר"ל שהעבודה זרה היא כנגד החלק השכלי שבאדם. האדם לא חוטא אם הוא לא חושב שהוא מרוויח משהו. יש לו הרגשה שהוא ירוויח. החטא של הניסה במדבר, גם אחרי זה, של העבודה זרה, לא נאמר שכיוון זה פתח לגיל העבוד. כן, אז אתה רואה, אפילו זה היה כדי להגיע לדבר שאתה תרוויח. כן, למשל הזוהר הקדוש אומר, כן, למה מרגלים חתור? מה הם מרוויחים מזה? הוא נותן לך ארץ טובה, נכון? אומרים לך ארץ טובה, מה אתה מרוויח מזה? אומר הזוהר הקדוש, ודאי, הם אמרו, אנחנו נכנסים לארץ, יחליפו אותנו, אנחנו לא מתאימים להניג את העם בארץ, אנחנו לא רבנים שמתאימים להניג את העם בארץ, אנחנו מתאימים לחוץ לארץ, אנחנו לא מתאימים למדבר, אז ניכנס לארץ, מיד אנחנו נפסיד את התפקיד שלנו, ככה אומר זוהר הקדוש. זאת אומרת, למה הם עשו את מה שהם עשו? היה להם משהו להרוויח בזה. הרוויחו 40 שנה להניג את העם במדבר. זה כלל גדול. אדם לא חוטא אם או מתוך הבנה או מתוך אינסטינקט הוא לא חושב שהוא ירוויח משהו מזה, לא יעזור כלום. זה עוד אקטואלי. כשאדם חוטא כי הוא חושב להרוויח משהו מזה, זה אקטואלי. המטרה של החרטה זה למחוק את זה. הדבר שאתה זוכר שהרווחת משהו מן החטא, זה מושך אותך חזרה לחטא. לכן האדם חוטא וחוזר וחוטא וחוזר וחוטא. למה? כי בתוך הנפש הוא אומר, יש מה, אתה הולך לוותר על זה? איך אתה הולך לוותר על זה? איפה כל זה כתוב? זה כתוב במפורש בפרקי אבות, ושוקל הפסד עבירה כנגד שכרה. מה, יש שכר לעבירה? ודאי. הנה, חכמים אמרו במשנה. הווה שוקל שכר מצווה כנגד הפסדה. הווה שוקל הפסד עבירה כנגד שכרה. זאת אומרת, האדם בטוח שבעבירה הוא מרוויח. וזה מושך אותו לחטוא. אז אומרים לו, נכון, אתה תרוויח, וכמה אתה מפסיד? זה מה שהוא נותן פה ברשימה. מה אדם הולך להפסיד? המטרה של החרטה זה לנקות את הנפש מההרגשה הטובה שיש לך בעבירה. אדם חוטא ויש לו הרגשה טובה. הוא מרגיש שהוא מרוויח משהו מזה. אז באה החרטה, והאדם במקום הנאה צריך לכאוב, הוא צריך להתייסר. איפה שהייתה הנאה, היום הוא צריך להרגיש כאב. אם הוא לא עובר את התהליך הזה, הוא לא יעזוב את העבירה, כי הרגשת ההנאה היא גדולה מהרגשת העבירה. לכן החרטה זה כלי יסודי בתיקון האדם, בלא שהאדם יעבור את המסלול הזה של החרטה, שכואב לו על מה שהוא עשה,
מה אתה נהנה? מה נהנה? איזה נהנה? תראה איזה נזקים, איזה תוצאות לא טובות, איזה דברים גרועים, כמה עונש, כמה בעיות, כמה עניינים, כמה סיפורים. אז האדם אומר, או, עכשיו אני עשיתי את החשבון הנכון, הפסד עבירה כנגד שכרה, זהו. ובכל מצווה שאדם מקיים יש הפסד, ברור. למה אדם לא עושה מצוות? כי הוא בטוח שהוא הולך להפסיד. למה אתה נוסע בשבת? מה אתה רוצה? אני אפסיד את הים? למה אתה לא אוכל קשר? מה אתה רוצה? מסעדה הכי טובה, היא לא קשרה. זאת אומרת, תמיד וגם במצווה וגם בעבירה יש לך רווח והפסד. אז השאלה אם אתה יכול להצליח, אתה מצליח להביא את עצמך למדרגה שבה רווח של המצווה, הרווח של המצווה הוא יותר גדול מההפסד שיש לך מן המצווה, והאם אתה מצליח להביא את עצמך להרגשה שההפסד שבעבירה, ההפסד של העבירה הוא יותר גדול מהשכר שאתה מקבל. זה כל עניין של החרטה. לכן חרטה זה לא טוב אני מתחרט, זה לא ככה, זה כלי טוב. זה שאדם עושה דבר לא טוב ויש לו נקיפות מצפון והוא מתחרט על זה וזה כואב לו והוא מערער בזה, אומר מה עשיתי, זה לטובתו. כל הדבר הזה הוא לטובתו, הוא לא לרעתו. החרטה זה לטובתו של האדם, זה כדי לנקות אותו מזה, לא להשאיר את הרושם, אחרת הוא היה מפסיק. זה שמה היצר הרע עובד. איפה היצר הרע עובד? היצר הרע בא ואומר לו, נכון, זה עבירה. גם היצר הרע אגב יודע שזה עבירה, הוא אומר זה נכון, זה עבירה, אבל אתה יודע מה אתה הולך להפסיד? אתה יודע מה אתה תפסיד? אתה תפסיד את זה וזה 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 וזה. אז האדם עושה חשבון, בזה הוא גובר על האדם, בזה היצר הרע מצליח לתפוס את האדם, הוא מראה לו מה הוא הולך להפסיד. כמובן הוא לא עושה לו את זה ככה בשיעור כמו שאני אומר לכם, זה הכל מתחולל בנפש האדם. לא מראה לו גם את הצד השני. מה? לא מראה לו את הצד השני. ברור, הוא מסתיר ממנו את הצד השני. איך הידע מגדיר את ההבדל בין חרטה ואשמה? אשמה זה שהרגשה שאין תיקון, זה ייאוש, אין מה לעשות, זהו אני אשם, זהו גמר, זה מאוד לא טוב. אשמה זהו, זה הבית דין גזר את דינו ואין מה לעשות. לא, חרטה זה אני מתחרט על מה שעשיתי ויש לי דרך לתקן. למשל קורבן אשם זה לחפר על אשמה. מה הקורבן עושה? הוא אומר אתה יכול לתקן. עד שאתה מביא קורבן אתה במצב של אשם, אתה מרגיש אשם, אתה מרגיש אשם. כשאתה מביא קורבן אשם אז אתה משתחרר. למה? כי עשית מעשה לשחרר את עצמך מן העבירה. לכן זה נועד, זה עבודה סודית של עבודת הקורבנות שהייתה בבית המקדש, שהיא הייתה משחררת את האדם מהעול שרובץ עליו בעקבות העבירה, בעקבות החטא. אדם חילל שבת, כל מי שפעם קרא לו בשוגג לחלל שבת, והוא בדרך כלל שומר שבת, אם הוא בדרך כלל הוא לא שומר שבת אז בכלל אין לו רגישות כזאת, אבל אם אדם הוא אדם שומר שבת ובטעות הוא חילל שבת, לא טוב לו בנפש, הוא מרגיש לא טוב, זהו, וואי מה עשיתי, נכון? וזה נמצא בנפשו. אז אומרים לו, אתה רוצה להשתחרר מזה? אתה רוצה להשתחרר מזה? לך לבית המקדש, תביא קורבן חטאת. כן, תביא קורבן חטאת. אם אתה תביא קורבן חטאת, בזה שאתה עושה מעשה הבא להצביע על מה שעשית,
אתה משחרר את עצמך מדבר הזה לטובת האדם. זה מה שחסר לנו היום. לכן היו חכמים במשך הדורות צריכו למצוא שיטות כדי לאפשר לאדם להשתחרר. אז אמרו, טוב, תפילות, ותעשה כל מיני סוגים של כפרות. מה זה כל הסוגים האלה? זה כדי לשחרר את האדם ממה שיש עכשיו, יש לו משקל על הנפש. בזמן שבית המקדש היה קיים, הוא היה יכול להשתחרר מזה, מן המשקל הזה. הוא היה יכול להשתחרר משם. ההחלטה הזאת צריך לקרוא אינטואיציה, לא לבן אדם? לא, צריך לעבוד על זה. אז אם מישהו, אם אדם חוטא והוא לא מרגיש חרטה, הוא מיד צריך ללכת לטיפול. מה זה, אתה לא מרגיש חרטה על מה שעשית? צריך לטיפול. נכון, כי לפעמים נפשו היא באמת אטומה וסתומה. כמו שחכמים אמרו, כשאדם חוטא וחוזר וחוטא, זה נעשה לו כאתר. מה זאת אומרת? הוא לא מרגיש כבר חרטה. אבל אדם נורמלי הוא מרגיש חרטה. אז קודם כל, הקדוש ברוך הוא שם את זה באופן טבעי באדם. א', אדם כמו כל דבר טבעי יכול לקלקל את זה, מרוב שהוא חוטא אין לו אפילו חרטה. איך מפתחים רישות בעולם? יפה. אם רוצים לפתח רישות, לוקחים בני אדם ולאט לאט פוגעים ברגש של חרטה. ככה עושים. הרגת פעם אחת, זה לא מספיק, אתה צריך להרוג פעמיים, 3, 4, 5, 6, 7 כדי להיות נקי מחרטה. אנחנו לא יכולים לקחת אנשים עכשיו שהולכים לעשות דברים זה וכל הזמן מתחרטים. זה לא, אנחנו לא יכולים לעבוד ככה. כדי לעבוד אנחנו צריכים, הנאצים היו מחנכים את האנשים לא להרגיש שום רגש לא טוב בכל רצח, בכל קנה מידה. ברור? זה מה שהמצרים גם רצו לעשות. מה סתם אמרו לנו לזרוק את הילדים ליאור? לנקות את האדם מרגשי אשמה. נקות אותו, זהו. אתה מסוים, קיבלת חיסון. אתה מחוסן נגד הטוב. חיסון נגד הטוב. יש בעולם רשעים נותנים חיסון נגד הטוב. לא להרגיש את הטוב. ברור? ככה משכנעים אנשים לעשות את הפשעים הכי נוראים והכי גדולים. התשובה זה בדיוק הפוך, זה לנקות את הנפש, להרגיש חרטה. וכשאדם מרגיש חרטה, לא אגיד אותו, זה מפריע לי החרטה הזאת, יעצור, ישים לב לחרטה ויגדיל אותה, יגיד באמת נורא והיום בא לי לבכות, עוד יותר טוב אם אתה בוכה, בסוף אתה תבכה משמחה. Я говорю, что я не могу.